חברים, אני ממש רוצה להגיד לכם תודה על 66 עוקבים ועל כל הערכה שלכם וכל הצפיות שלכם. אני ממש מעריך את זה. ועכשיו אני כבר אומר, מי שעובר חרם ועדיין לא פנה אליי בגרופ, בתגובות, הוא יכול לפנות אליי. אני אעזור לו מה שהוא רוצה. אם הוא משחק רובלוקס, אני אתרום לו כמה רובקס, אני אתרום לו דמות, אני אעשה הכל בשביל שכל מי שעובר חרם ירגיש בנוח. אם אתם עוברים חרם, אני מבקש מכם, תפנו אליי, אל תרגישו לא בנוח. תפנו אליי, אני אטפל בכם, אני אעזור לכם, אני אכיל אתכם כמה שאתם צריכים. אני בן אדם מכיל ואני אכפת לי מאנשים. קיצר, אם אתם עוברים חרם, ילד או ילדה, תפנו אליי בדיסקורד, תפנו אליי בתגובות, תפנו אליי בתגובות. אני אעזור לכם מקסימום. שבת שלום. כל מי שעובר חרם ומשחק סטיל לברנרות, אני נותן לו דמות חינם, בגלל שמי שעובר חרם צריך עזרה, נכון? אז אני נותן לו דמות חינם, ושבת שלום. בצאת שבת עולה סרטון. יאללה ביי.